אנו צריכים להתחמש. ללכת עם חמישה אותיות הוויה. קוצו של יוד ויוד כווקה. קוצו של יוד זה האמונה העליונה שיש בורא. יוד זה יראת השם. ה' ראשונה זה אהבת השם. אביו זה התורה. והה' האחרונה זה המצוות. זה ההתחמשות. כולנו צריכים להתחמש. זה הדבר החזק ביותר שיכול לבנות אותנו כעם מאוחד מבפנים. וההתחמשות החיצונית גם היא חשובה, אבל עוד יותר הפנימית.